החכם מכל האדם כותב בספר קהלת, וככה אומר שלמה המלך בג' תתוו, מה שהיה כבר הוא, אומר שלמה המלך, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את נרדף. אומר שלמה המלך בחוכמתו בקהלת, אומר דו לכם, כל אדם ואדם, במיוחד בני אדם יהודים שבאדם, לא רק יהודים נקראים, אלא חיים יהודים, אלא מתגאים ביהדות שלהם בחיים. תזכרו, אומר שלמה המלך, אם אתם רוצים לקיים את היהדות, התורה, להיות בעלי מוסר וערכים, תזכרו דבר אחד מה אני רוצה להגיד לכם, מה שהיה כבר הוא. זאת אומרת, היה מה שקורה עכשיו, מה שקורה עכשיו, את כל הסנאות שאתה רואה, את כל הפוגרומים שעושים, האנטישמיות השקטה, השנאה שכבר לא מחביאים אותה, מה שהיה כבר הוא, זה מה שהיה כבר, עכשיו גם קיים. אומר שלמה המלך, לך, ואשר להיות כבר היה, ומה שעוד עתיד להיות, זה כבר עכשיו נמצא. אומרים המפרשים על קהלת, קהלת רבה כותב, מה שהיה כבר הוא, מה שהיה היום זה כבר כמה פעמים פי. זאת אומרת, אם פעם היה מעט ובודדים, היום זה הרבה ולא מעטים, זה לא קצת אלא רבים. ואשר להיות כבר היה, מה שעוד הולך להיות, היום זה עוד שוקולדים ליד מה שיהיה, מה שאתם הולכים לשמוע, לראות, לצפות, לחוות, להרגיש, זה היום עוד ממתקים לעוד מה שיהיה. אם היום כואב לך ואתה רואה את איך שנראים היום היהודים, את העולם, בפרט את האנשים הקרובים, בני הבית, האהובים ואוהבים, מה שאתה רואה וקצת כואב לך, לאן מדרדרים, מה רואים, מה שומעים, איך מתנהגים, איבדו מוסר וערכים, אומר שלמה מלך, מה שהיה כבר הוא, אבל מה שאשר להיות, זה פי כמה ממה שכבר עכשיו קורה. מה שיהיה בעוד יום יומיים, עוד לא שמעת על זה לפני. זאת אומרת, היו, לא שלא היה, הרי אין חדש תחת השמש, מה שהיה הוא שיהיה, אין חדש תחת השמש, אבל מה שיהיה, יהיה פי כמה יותר גרוע ויותר קשה ממה שהיה. אם פעם היה מקרה אחד למיליון, היום יהיה כל מקרה שני דבר כזה. אם פעם זה היה אחד עושה מעשה סדום בשני, היום זה 30 יעשו מעשה סדום. אם פעם זה היה בגיל מסוים, היום זה כבר יהיה על גיל קטן, 7-8. זאת אומרת, כבר אין גבולות, אין קווים אדומים, כבר חצו את כל מה ש... טיפה מוסר קטן אולי נשאר בחיים. זה מה שכותב שלמה המלך. מה שהיה כבר הוא, היו פעם אונסים, אבל היה אחד ל... היום זה כל רחוב, כמעט בכל מקום, כל יום, כל כמה שעות בתקשורת. אומר שלמה המלך, ואשר להיות כבר היה, מה שהולך להיות זה פי אלף ממה שיש היום, שהיום יותר גרוע מפעם. אנחנו רק בהתחלה.